מה קורה חברים? כאן זומבי, והיום אנחנו בסרטון ברול סטארס, אבל הוא לא רגיל, כי תסתכלו, אני כל כך קרוב להשיג את צ'סטר, ואני לא הולך עכשיו לפתוח מלא כאלה, לא, אל תחשבו אפילו, אני לא הולך לקנות גם את הקרדיטים, אני הולך להגיע עם קרו למיומנות ברמה 3, שכבר יש לי הרבה דמויות ככה, והיום אני עליתי 100 כאלה, היום אני הייתי על 500 ועליתי ל700, אז כאילו אני אצליח להשיג מזה, אבל אני מעדיף להשיג את זה מקרו. אז יאללה, בוא נשחק. לא, אני לא רוצה לשחק בציידים, אני גיליתי מה הדרך הכי טובה לעשות את זה, והיא דרך ברול בול. יאללה, בוא נתחיל. היום יום רביעי, ואל תתפלאו אם ביום רביעי הסרטון יעלה. כי העריכות של הברול סטארס הן לא צריכות להיות כל כך משקעות בשביל הרבה צפיות. יש יוטיובר ממש מצליח שלא ישתמש פעם אחת בעריכה בברול סטארס. אולי בין הפתיח למשחק עצמו. אבל חוץ מזה הוא לא ישתמש, אוקיי? יאללה. אחד. קרל ואני הזדמנו באותו זמן. אבל בגלל שאני יותר מהיר ממנו. לא, רציתי להפעיל את האולטי. אוקיי, יאללה. לא, לא, לא. טוב, יש לך מרפי. יאללה. נמכרו, אני מנצח את זה. יאללה. אל תשאלו למה אני בלי מיומנות גדולה עם הרבה דמויות. כאילו ברו, המיומנות הכי גדולה שלי זה עוד לא סילבר אחד. כי פעם אני לא ידעתי שיש כזה דבר. ואז פתאום אני מקבל על זה, התחלתי, חשבתי שהפרסים של זה גרועים. ואז אני קולט, מה? יוצא מזה דברים טובים אשכרה, יש שם 100 קרדיטים וזה ממש עוזר. אז התחלתי להשיג ממש לחרוש של צ'סטר, כי אני רוצה אותה שיהיה לי את כל הלג'נדרים במשחק. לא! אז בקיצור, אני רוצה שיהיה לי את כל הלג'נדרים במשחק. ואם לא הייתם בעדכון החדש של ברול סטארס, אז גם יש לי את שתי הלג'נדרים קורודלדיוס וסרג', הם לג'נדרים חדשים במשחק, וממש לא היו כאן עדכונים קודמים. תכלס הם לא היו בתור לג'נדרים, הם כן היו כאן, אבל הם לא היו בתור לג'נדרים. לא! הקר לזה הוא מעצבן. תפקיע. לא! אוף, הפסדנו את זה. לא, יכלתי לבעוט את זה. אם היה לי 3 שניות יותר, הייתי הורג אותו במהירות. ודרך אגב, עוד 14 שעות יש לי את הדמות החדשה. וואו, איך בא לי תאיבות. רגע, אני יכולה לשפר את קורדליוס? למה שאני אעשה את זה בעצם? אני רוצה לחסוך להיפרצ'ארג' של ליאון מתישהו יצא לקנייה בג'מס עוד 12 ימים. אני אקח את זה. גם בדרך של קרו אני מקבל, לא, כבר קיבלתי את זה. אז אני אנסה אחרי זה להשיג, אבל יאללה, בוא נמשיך. אני מקווה מאוד שאתם נהנים מהתוכן שלי, כנראה שלא, כי ברו, אני רק על 21 סאבים ואני פתחתי את המשתמש לזה ממש לא מזמן. רואים שהצ'רלי הזאת היא כל כך קונה מלא דברים. רואים. מה הסיכוי שלצ'רלי יהיה תהילת עולם? מישהו שקנה
טבלטלפס יהיה לו תהילת עולם. מה הסיכוי? אם יש קונה טבלטלפס זה בגלל שאין לו תהילה. והוא רוצה שיהיה לו הרבה דמויות. אם לא את כולם, שיהיה לו לפחות כזה שאין להרבה. איזי פיזי. אוקיי, הוא חורש על צ'ארלי. את האמת, אני לא חשבתי אחרת שהוא קונה דברים. אני לא חשבתי אחרת. יאללה, נו, שימו מחדש. תסתכלו, כל ווין מביא לי בין 20 ל-30, לא, בין 15 ל-30 נקודות כאלה של דבר כזה. אז יהיה לי מאוד קשה לעשות את זה. יש לי עוד דרך ארוכה. אולי אני אעשה קאטים בדרך ואני אחזור אליכם שאני אהיה יותר קרוב לסיום. נראה לי שזה מה שאני אעשה. אחרי המשחק הזה כמובן. טוב, נעשה עכשיו 3, 4. ואיזה תיקו, נגמרה המחצית. אנחנו ממשיכים את המשחק בשידור ישיר. מי נצח? קבוצת האלופים או קבוצת הלוזרים? אני אומר קבוצת האלופים. מה אתם אומרים? וקבוצת האלופים ניצחה. אז עבר לא הרבה זמן. אני מוכרח להודות שזה לא היה כל כך הרבה זמן. אבל עוד 700 טוקנים יש לי את צ'סטר. ואז כאילו אני אתחיל במסע שלי להשיג את פרל ומיד אחר כך את ווילו, ואז יהיה לי תהילות. למרות שאז יש שתי דמויות חדשות, אבל זה לא משנה. סליחה לצעקות ברקע, כאילו יש לי דברים בבית, אז אני לא יודע מה אני אעשה, הילוך מהיר או שאני אחתוך את זה. סליחה על המסך הלבן שהיה בצד, פשוט בטעות פתחתי הודעה בוואטסאפ. אוקיי, בוא נמשיך. נראה לי הסרטון הכי מושקע שאני הולך לעשות לברול סטארס, כי הוא עומד להיות עוד ארוך. אני סיימתי 800, נשאר לי עוד 700. איזי. אני אצטרך למצוא משחקים יותר קצרים, שנגמרים יותר מהר. למה קרב ידידותי לא יכול להיות נחשב במיומנות? אם זה כן היה נחשב, אז אני מזמן הייתי עם כמעט כל דמות שלי במיומנות עד הסוף, כי פשוט הייתי שם אותי נגד חברים ומבקש מהם לתת לי לנצח. נגד חבר אחד מבקש ממנו לתת לי לנצח. נו, הכי קל. צ'יל. ואז הייתי אומר שבתמורה לזה אני אתן לו לעשות את זה. ואז כאילו כבר הייתי מנכ"ל ברול סטארס, שזה המשפט האהוב עליי, אבל אני לא אוהב את אדגר. אז זה באסי, כי אני לא טוב עם אדגר. פשוט דמות חינמית זה לא דמות כל כך טובה. איך דמות חינמית יכולה להיות טובה? הוא גם היה דמות חינמית. יש. קרמה. זה עושה לי קרמה להיות לידו. אז איזה דמות אפשר? לא יודע. לא איזה דמות, איזה עולם אפשר. אולי זוג? יאללה. יהיה מעניין לראות אותי בזוג. רגע, זוג לא מביא מיומנות. בוא נבדוק. אם זוג מביא מיומנות, זכיתי. אם לא, בכיתי. אני אחזור אליכם בקרב המכריע? יאללה. אני יודע שעוד לא קרב מכריע, אבל הייתי צריך להראות לכם את המפה המשוגעת הזאת. בוא נהרוג שנייה את הרובוט. בצ'יל. נשיג את השלוש פאוור-אפ האלה. כאילו, כל דבר במפה הזאת מושקע. עשיתי טעות. למה נקבל
נזק מזה. לא! אוקיי, בוא נבדוק אם זה מעלה לי מיומנות. כן, זה אשכרה יכול לעשות לי. אוקיי, אז אהבתי מאוד את המפה. יאללה, בוא נשחק מלא משחקים. אבל הפעם אני באמת אחזור אליכם רק בקרבות המכריעים. וככה הסרטון הזה יהיה הכי מושקע. הבדיחה היומית. כן, אני מעכשיו עשיתי צ'אלנג' חדש שנקרא בדיחה יומית. והיא, איש פעם הלך ברחוב עם מקל על הגב. אנשים שאלו אותו למה אתה הולך ככה, והוא אמר כי זה מקל עליי.